או בת נציג, כל אחד בנפרד. אנחנו מיד נכיר את המתחרים, אנחנו נתחיל בפוזות החובה. משולש מלפנים, משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים, דאבל בייספס מלפנים. לעמוד עם הצד על השופטים, חזה מהצד, חזה מהצד. טרייספס מהצד, טרייספס ליישר את הזרוע, חלק אחורי של הזרוע. לעמוד עם הגב לשופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. ושוב מסתובב עם הפנים לשופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן, קוואדרספס, ארבע ראשי, להבליט. ופוזה האחרונה, פול מסל, מוסט מסקולר. פול מסל, מוסט מסקולר. ביט השירים. תודה רבה למתחרים, אנחנו נרד מהבמה ונעבור לקטע ראווה אישי של כל מתחרים.